שלום כולם כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית. שלום גם ג'ורג'יה, הרבה זמן לא ראינו אותך. ל-22 באוגוסט 2016, בבקשה, את מוזמנת. יפה. <coughs> אז eh, היום הירח בטלה בצמידות לאורנוס מהצהריים, זה יום שבו הקצב הוא קודם כל מהיר, אנחנו יכולים גם לשנות את דעתנו ואת הרגשתנו, את מצב הרוח שלנו מפה לשם במהירות מאוד מאוד גדולה. Uh, זה יום שאנחנו יכולים לחשוב מחוץ לקופסה, אנחנו יכולים לגלות דברים חדשים על עצמנו, <coughs> אנחנו יכולים לפרוץ דרך. חשוב מאוד שאנחנו לא נפעל מהר מדי, כלומר שלא נקפוץ קדימה בלי לבדוק את עומק המים, שלא נהיה חסרי טקט, שנבין מה אנחנו עושים ומה אנחנו אומרים לפני שאנחנו עושים ואומרים את זה, שנשקול את צעדינו. מלבד זאת, <coughs> uh, פחות או יותר, מהשעה 14.45, הירח הופך להיות שחור עד חצות הליל, שאז הוא נכנס לשור במשולש לשם, שדווקא יכול להיות אחלה לילה מבחינת נעימות וכיף, אבל עדיין הוא עושה 150 מעלות למרקורי יופ, יופיטר. יש כאן עניין שאנחנו כנראה, קודם כל זמן שהוא לא טוב לבצע החלטות ארוכות טווח, ושנית, מידע חדש שלא מסתדר לנו, תובנות שעדיין קשה לנו לעכל רגשית. אנחנו צריכים לזכור שהצמידות בין מרס לשבתאי בשמיים בשיאה כרגע. אנחנו יכולים לחוש הרבה תסכול, אנחנו יכולים להיות קפדניים עם עצמנו יותר מדי, יותר מדי קפדניים עם אחרים, יותר מדי שופטים. אנחנו יכולים להיכנס לקונפליקטים לחינם, ובאופן כללי, להרגיש כאילו אנחנו רוצים משהו ולא מצליחים להשיג אותו. תשימו את ההרגשה הזאת שני מטר ממכם, אל תזדהו איתה יותר מדי, ופשוט תמשיכו הלאה עוד כמה ימים. זה אמור להיות הרבה יותר טוב כבר. השמש נכנסת לבתולה, היום יום הולד שמח לכל הבתולות והיא תשהה שם בשבועות הקרובים. זה עושה את כולנו יותר קפדניים, יותר מסתכלים על הפרטים הקטנים ויותר פרפקציוניסטיים, וזה מוסיף עוד לכל מה שאמרתי קודם. אז להרגיע את השפיטה ולהחליק פינות, מאוד חשוב, ותודה שהקשבתם כאן בועז פיילר, להתראות.